כל 40 שנה האחרונות של בניין, של זמן בניין בית המקדש הראשון, היה ירמיהו הנביא הולך ומטרה בעם ישראל. הקדוש ברוך אמר לירמיהו הנביא, אם עם ישראל יחזור בתשובה יהיה חורבן. ירמיהו הנביא 40 שנה הזהיר ועורר וניסה להחזיר את עם ישראל בתשובה ולא שמעו לו. כאשר נחרב בית המקדש, בירמיהו הנביא לא היה צריך לרדת לגלות, מכיוון שמלך בבל באותו זמן נבוכדנצר לא רצה לעשות שום דבר, הוא פחד מירמיהו הנביא, הוא ידע את גודל קדושתו ומעלתו, הוא ציווה לשרי מלחמה שלו לא לגעת בירמיהו הנביא. אבל ירמיהו הנביא הכניס את עצמו לתוך עם ישראל, קשר את עצמו בכבלים שלהם ואמר לשרי הצבא הבבלים, איפה שעם ישראל נמצא, אני נמצא, והלך איתם לגלות. כאשר הגיעו לגבול ארץ ישראל, התגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לירמיהו הנביא, אם אתה נשאר בארץ, השכינה תרד עם עם ישראל לגלות. אם אתה יורד איתם לגלות, השכינה תישאר בארץ. ירמיהו הנביא אמר, ודאי שעדיף שהשכינה תרד עם הגולים לבבל. ואז הוא התיר מעל עצמו את הכבלים וחזר. כאשר ראו עם ישראל שירמיהו הנביא, ש-40 שנה לא שומעים בקולו, ראו שהוא עוזב אותם, התחילו לבכות ואמרו לירמיהו הנביא, אבינו ירמיהו, איך אתה עוזב אותנו בשעה כזאת? ובכו. אומר המדרש, כך אמר להם ירמיהו הנביא, הוא אמר להם, מעיד אני עליי שמיים וארץ, אם הייתם בוכים בכייה אחת כזאת בשעה שהייתם בירושלים, לא היה חורבן. מכאן אנחנו לומדים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. הקדוש ברוך הוא לא יודע שאנחנו לא יכולים להיות צדיקים הכי גדולים, בוודאי לא מיד ולא עכשיו. הרבה פעמים אנחנו לא יכולים לעשות איזשהו עבודות רוחניות גדולות, אבל מה אנחנו כן יכולים לעשות? להרים את העיניים למעלה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תרחם עלינו ותיגל אותנו. הקדוש ברוך הוא מצפה לפנייה שלנו אליו. הוא לא מצפה שאנחנו נהיה צדיקים וקדושי עליון. הוא אומר, תהיו יהודים פשוטים, רק תפנו אליי ותבקשו ממני שאני אגל אתכם. ועל זה אומר ירמיהו הנביא, אם הייתם בירושלים לפני החורבן והייתם בוכים בכייה אחת, לא היה חורבן. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.